כבוד חילות המין האנושי ממשיכים לענות אותי ולהתעלל בי, אני מנסה לחזור לישון, הם עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח וכופים עליי להירדם אל תוך הזמזום הזה, כבר סיפרתי, אחרי שאני נרדם הם מגבירים את העוצמה של הזמזום ועושים לי דברים פוגעניים בתוך המוח. בשעה 5:18:28 בינואר שנת 2023, עכשיו אני לא אשאר עכשיו ער, סתם עד 10:12 בצהריים, אז אני אנסה להירדם בכל מקרה, וצריך לדעת שזה מה שהם עושים מפליצות עליהם, עושים לי זמזומים בתוך המוח גם ברגעים אלו, ותקירות בעברי הגוף, ומאלצים אותי להירדם אל תוך זמזום עוצמתי כמו תופת. בזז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 ז
ככה הם עושים פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם. אז אין לי כל כך ברירה, זה מה שאני אעשה, ואני מקווה שיעשו איתם סדר וישלמו להם בדיוק מה שמגיע להם, החיות האדם האלה. מבצעים ניתוחי מוח בכפייה, משחיתים, מבזים ומחללים את שלמו של האדם, ימח שמם ושם זכרם, הופכים אנשים לשברי כלי, החיות האדם האלה. ימח שמם, מטילים מומים באנשים בכוונה תחילה, החיות האדם האלה, בהמשך לכל מה שסיפרתי.